דברים כאלה עוד לא ראיתם. כן, זה התריסים שהוא חתך לו במידות, שם אותם לו באמצע. עבודות מיזוג, בידודים, ניקוזים, כל זה מטפטף. העבודה בלעד, תראו איזה עבודה זה, כן? זה לא עבודה, אני לא יודע מה זה. זה פזדץ על העץ, כן? זה היה ניקוזים. זה כאילו הוא התחיל בסדר, אבל שם זין ושם גמישים. זה בידודים, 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 בידודים. אני לא מדבר שהעבודה נראית כמו עזה. אבל תראו את הבידודים, כן? כל החתכים כלפי מטה. אם אתה כבר עושה חתך כזה, תרים אותו כלפי מעלה, יובה, נתברות. פזדץ. כן, לכו תבינו מה של מה, אין לי מושג. זה הניקוז, בלי שיפוע, עם איזולירבנד בלעד. כן, זה התאורה, פסלד, היפים, כן, ככה זה נראה. כן, זה הקבלן, כן, שתבינו. זה הקבלן